היי חברים, מה שלומכם? כאן יוגב מרקנטי מסטודיו וואי, ספורט פיטנס סטודיו. והיום אני רוצה לדבר איתכם על וריאציה נוספת ללחיצת חזה עליון. תשארו איתי. אוקיי, אז ככה. כולנו יודעים איך ללחוץ חזה עליון, אבל אני מאמין שגם אם אתם תעשו את מה שהראיתי לכם בסרטון הקודם, בנושא של פתיחת השכמות ולבלום כמו שצריך, ואתם עובדים בתדר נכון, כמו שהראיתי גם בסרטון לפני כן, איך אנחנו עובדים, באיזה תדירות, אוקיי, הטמפו של האימון, של התרגיל, ואתם עדיין לא מרגישים את החזה כמו שאתם רוצים, יש דרך נוספת לבצע לחיצת חזה עליון, באחיזה הפוכה, אוקיי, בריברס גריפ, או סיבוב חיצוני של הכתף, מה שגורם לנו, וזה מבוסס על פי מחקר, שאנחנו מרגישים את החזה בצורה טובה יותר. זה די מדמה איזושהי וריאציה נוספת שאפשר לעשות את זה בקבל, בקבלים, בפולי. אני אדגים. אז במקום לבצע את התרגיל בצורה הסטנדרטית שלנו, זה לא משנה גם אם אנחנו עושים את זה בצורה הזאת, אוקיי? או משחקים עם כל מיני סוגי אחיזות. הפעם אנחנו מדברים על אחיזה הפוכה. ואנחנו בולמים את שריר החזה ויוצאים. בולמים ויוצאים. זה התרגיל. אז אם עד היום לא הרגשתם את החזה העליון שלכם עובד, שווה לכם לנסות את הטכניקה הזאת. אני שמעתי בעצמי וגם קראתי על זה, שהטכניקה הזאת היא עוזרת למי שמתקשה להרגיש את החזה שלו. זה עוזר לנו לשפר את הפעולה של החזה העליון, את התפקוד שלו בזמן התרגיל. תנסו את זה, תראו מה אתם חושבים. ואם יש לכם איזה שם שאלות או בא לכם להגיב איך זה מרגיש לכם, אני אשמח אם תגיבו למטה בתגובות. ואם עד היום עוד לא נרשמתם לערוץ, זה הזמן להירשם לערוץ, להדליק את הפעמון, לפרגן באיזה לייק. ויאללה חברים, תודה רבה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא. ביי.